לכולם אנחנו בעזרת השם ובחסדיו המרובים נעסוק היום בסיפור שהוא מיוחד מאוד עבורי, סיפור משמעותי מאוד אני חושב, שזכיתי לשמוע מפי מורנו ורבנו הצדיק הרב ירמה ברג'יל, זכותו מגינה עלינו לפני כך וכך שנים. מעשה שהיה, כך באמת היה, זה לא סיפור חסידי, הפעם אנחנו עוסקים בסיפור ליטאי, אוקיי? ולישיבה הגדולה והקדושה בראדין, ישיבתו של מרן החפץ חוים, שהיה לו השבוע יורצייט כמובן, הגיע גביר גדול, וביקש פגישה עם הורש ישיבה, עם חפת חיים. אמרו לו, חביבי, הזמן של חפץ חיים זה לא עובד ככה. אמר לו, אתם יודעים מי אני, אני לא תלמיד חכם, אבל אני גביר. אמרו לו, הבנו. <laughs> כן, נכנס לחדר של חפץ חיים. הוא אומר לו, חפץ חיים אומר לו, כן, כבודו, מה אני יכול לעזור? הוא אומר לו, לא, אני באתי לעזור. הוא אומר לו, אדרבה. מוצאים מהכיס, מהתיק שלו צרור, ומניח על השולחן צרור גדול עם עשרת אלפים רובל. בתרגום לשפה מודרנית, עם מיליון דולר במזומן. אוקיי? חפץ חיים אומר לו, מה זה? הוא אומר לו, זה הרבה מאוד כסף. הוא אומר לו, ועל מה זה? הוא אומר לו, אני תורם לישיבה של חפץ חיים, כדי שאחרי 120 שנה של אותו גביר, הוא מבקש שמה? שכל האברכים ילמדו כל יום פרק משנה לעילוי הנשמה של אותו גביר. חפצחיים מחייך, מרים את הכסף, מגביה אותו במשיכה, אומר תודה רבה. אז עכשיו הכסף שלי? הוא אומר לו, כן, עכשיו הכסף שלך. אבל תזכור, אחרי 120, הוא אומר לו, רגע, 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 אל תלך, שב. עכשיו אני הגביר, עכשיו לי יש כסף. קח את הכסף. הוא אומר לו, מה זה? הוא אומר לו, זה כסף. ואני רוצה לשלם לך? שמעכשיו ועד מאה עשרים, אני משלם לך עשרת אלפים רובל, שמעכשיו ועד מאה עשרים בכל יום תלמד אחרי שחרית פרק משנה. הוא אומר לו, למה? הוא אומר לו, מה זאת אומרת? לומדים משנאיות עילוי נשמה. הוא אומר, של מי? הוא אומר, תלמד פרק משנאיות עילוי הנשמה שלך. הוא אומר לו, מה? אבל אני חי. הוא אומר לו, אתה לא מבין. אתה רוצה עילוי נשמה? אז האמן לי שכל פרק משנה שתלמד פה בחיים חיותך לפני מאה עשרים, יעזור לנשמה שלך הרבה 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 יותר מחבורה של אברכים בישיבת ראדין הקדושה, שילמדו פרק משתניות עבורך אחרי 120 שלך. עד כאן הסיפור. למה הוא חביב עליי מאוד? אנחנו, לא אגיד אנחנו, אגיד אני, אולי גם קצת אחרים, יש לנו נטייה לחפש סגולות, קיצורי דרך, אה הוא ילמד בשבילנו, תחתום פה הוראת קבע וזה, הסנגור שלך ליום הדין ו... רמי החפץ חיים, יותר מכל סגולה, יותר מכל דבר שיעשו עבורך, תעשה אתה בעצמך. ומה שאתה עושה בעצמך, הרבה הרבה יותר מועיל, מי? מכל מה שיעשו עבורך. אה, אני לא יודע? הנה, אני משלם לך. עשרת אלפים רובה, חתיכת עסקה, לא? בשביל מה? בשביל פרק משניות ביום. אז אני חושב שעם מבט כזה אפשר להגיע לשנה החדשה, לא לחפש סגולות, קיצורי דרך. אלא do it yourself, תעשה את זה בעצמך, עשה את זה בעצמך, קח על עצמך את הדברים, תעמוד בהם, ומה שתעשה בעצמך זה שלך, ויעמוד לזכותך הרבה יותר מכל סגולה אחרת שעושים בעבורך, שנזכה שזה לא רק סיפור נחמד עם חיוך, אלא הלכה למעשה, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.